תקופת החגים היא תקופה ממש מאתגרת. מצד אחד אווירה כיפית, חגיגית, משפחתית. מצד שני המון התארגנויות, לחץ, יש לנו סגר בפתח. הדבר העיקרי שכולנו הולכים להתעסק בו, אתה יודע מהו אופיר? ילדים, תפילות, זום. לא אופיר, אנחנו הולכים להתמקד בתקופה הקרובה באוכל. אנחנו הולכים לאכול המון, לקפוץ מארוחה לארוחה, מסעודה לסעודה, גם אם זה במשפחה הגרעינית שלנו. אנחנו הולכים להעלות איזה קילו אחד, שניים, שלושה. אז מה צריך לעשות כדי לעבור ולצלוח את התקופה הזאת כמו שצריך? הפתרון הוא לאכול משהו מתוק וטעים. ובשביל השנה החדשה אני הולכת לקחת אתכם לבקר בבית מאיר, במזקקת ליקרים מתוקים לחג, נטעם פרילינים בטעם תפוח רימון ונקבל גם טיפים להכנת קינוחים, עוגות ודבש. נכיר שפית, בריאות מיוחדת וגם נראה נטורופתית שתמליץ לנו איך לצום בצורה קלה, בטוחה ובריאה. מוכנים? אז יאללה, בואו נתחיל. היי מוטי. היי, מה נשמע? איזה כיף, איזה יופי כאן בבית מאיר. כן, שלווה מטורפת. שלווה ונוף מטורף. נכון. נסענו לכאן, ראינו את דרך בורמה בדרך. כן. ספר לי קצת על המקום. בית מאיר, אנחנו יושבים על דרך בורמה. העצים שאת יכולה לראות זה המסרק, שמורת המסרק, ממש צמודה ליישוב. יישוב שהקימו אותו בשנות ה-50, שעוד היינו ליד הקו הירוק. יופי, וכאן היום אנחנו בעצם, אתה הולך לקחת אותי למזקקה שלכם? נכון. אתם יכולים לראות פה בעצם מהו תהליך הזיקוק. מה זה כל הצינורות האלה? יש לנו פה בעצם את המזקקה שהיא עשויה מנרחושת, אפשר להסתכל פנימה. בעצם אנחנו מחממים פה את היין או את הפירות המוצסים, ואלכוהול מתחיל לטפס במעלה הקולונה, רק האלכוהול הכי נקי בעצם מצליח להגיע בסופו של התהליך לעמודת הקירור ויוצא פה עוד מ-150 ליטר של זיקוק. אנחנו מקבלים 6 ליטרים של אלכוהול. יפה. כן, אותו אנחנו מיישנים יותר מאוחר בחדר קירור. כל כמה זמן מזקקים? פעם ביום, פעם בשבוע, פעם בחודש? זה מאוד עונתי, זה מאוד עונתי. כל יום אנחנו מזקקים 2-3 זיקוקים. בסופו של דבר התהליך הוא מאוד חם, ומדינת ישראל היא לא אירופה שיש הרבה מים קרים ואפשר להריץ אותו ברצף. רגע, אז הטעמים שיש בין הליקרים והשנפסים המקומיים לאירופאים, אתה אומר שם יותר טוב? שם יותר קל להפיק את זה. מה יותר טעים? אז אני יכול להגיד שאנשים... בלי, אני יכול להגיד שמבקרים שהגיעו אלינו מחול, אומרים שאנחנו לא נופלים בכלומם. איזה יופי. טוב, כן. זה הארץ שלנו, אין מה לעשות. נכון. הכי טוב. עכשיו בתקופת החגים, כן. אמנם עוד מעט יום כיפור, ראש השנה מאחורינו, יום כיפור לפנינו, אבל יש לנו את סוכות ושמחת תורה. מה אתה ממליץ לנו לטעום? אולי משהו באווירת החג? אם דיברנו על יום, אם דיברנו על ראש השנה, אז בעצם הפינק ליידי, פסיפלורה ורום, הליקר שלנו, אולי זה הדבר הכי שמדבר ראש השנה. ליקר קלאסי, 17% אלכוהול. הריחות, את יכולה להריח את הריח של זה. בעצם הכל פה הוא על בסיס הפרי. ריחות מאוד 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 משמעותיים. ממש, גם יש לזה ריח מתקתק ולא את החריפות הזאת שבדרך כלל אני רגילה לטעום בליקר. אז זה הליקר. כן. נשים מאוד הולכות להתחבר לליקר הזה. זה מי שאוהבת את הטעם המעודן. חד וחלק. אמנם התחלנו מהסוף, כי את הליקר התחלנו מהסוף, שותים בסוף, אבל אם כבר, אז אולי נרים כוסית לשנה החדשה. שנה טובה. חיים, שנה טובה. מעולה, באמת, אמיתי, מעולה, טעים, מעודן, כיף, כיף כזה בפה. נכון. לא, לא חזק. אז בעצם זה אולי הליקר הקלאסי שלנו, כשיש לנו ליקרים, אם שותים את הג'ינג'ר לימון, אז אתה מקבל בהתחלה את החמיצות של הלימון, אבל בסוף נשאר לך אפטר פארטי של הג'ינג'ר בפה, ומומלץ מאוד. זה מומלץ כשלא מרגישים טוב. יש לך פה גם את הג'ינג'ר וגם את האלכוהול, הרגת את השפעת. אם מחפשים סיבה, אז זה מומלץ. חבר'ה, אולי זה מה שהורג את הקורונה, לכו תדעו, אפשר לדעת. אם אנחנו מדברים כבר על
להרוג את הקורונה, הייתי ממליץ לך ללכת על המחלקה של השנאפסים. אוקיי, תסביר לי מה זה שנאפס. אני לא באה מה... אני רוצה לדעת. בעצם שנאפס הוא תזקיק שמיוצר מפרי, או שהפרי עובר תהליך בדיוק כמו היין. אנחנו לוקחים אותו, לוקחים את הפרי, טוחנים אותו, אנחנו מציסים אותו. זאת אומרת, התהליך הפוך, אתה מתחיל עם הפרי ואז האלכוהול, ולא כמו שעושים עם הערבים? הסוכר של הפרי בעזרת השמרים הופך להיות אלכוהול, ובסופו של דבר אנחנו מקבלים, אם ניקח את התפוחים, פה יש לנו שנאפס תפוח עם קינמון, בגלל זה הצבע. שהוא שונה מהליקר תפוחים, כן? כן, זה כן. לא אותו דבר. אם אנחנו מדברים על זה, אז אנחנו לוקחים תפוחים, מציסים אותם, אז בהתחלה אנחנו מקבלים סיידר, אבל בסוף התהליך אנחנו מקבלים משהו שהוא יבש, כמו יין יבש, שבעצם נגמר הסוכר ונשאר רק האלכוהול. את האלכוהול, את אותו סיידר תפוחים שהוא כבר כולו רווי באלכוהול, אנחנו מזקקים. כשהתזקיק יוצא, הוא תמיד יוצא שקוף. יש לי פה אודווי, שזה בעצם שנאפס של ענבים, שלקחנו יין וזיקקנו, זה ההתחלה של הברנדי. אנחנו רואים שהוא יוצא שקוף לגמרי. לגמרי, צלול. אחרי שנישן אותו בחבית, אנחנו נוכל לקרוא לו ברנדי, ואז הוא גם יקבל צבע חום ועוד טעמים של החבית. אבל בעצם אנחנו מקבלים את השנאפס. רגע, אז הצבע, הצבע, ברגע שזה הופך להיות ברנדי חום, הצבע הוא בגלל החבית? בגלל החבית. הנה, יש לנו פה... יש וזה לנו... בריא עדיין? החבית לא מעולה. מייצרת... אותו דבר, היין. אותה שאלה. העישון, כן, אני שואלת. כן, כן, בהחלט. לחבית, לסוג החבית, לסוג העץ, יש השפעה מאוד משמעותית. יש השפעה מחרת על הצבע ועל הטעם. נכון. Okay. אתם יכולים לראות פה שנאפס של דובדבנים שעשינו. כמובן בבקבוק יותר קטן, כי הדובדבנים בארצנו זה לא הדבר הכי... הכי נפוץ והכי זול, נקטרינות, ויש לנו עוד תאנים. כן, אנחנו בקשר עם חקלאים פה בארץ, ובעצם לוקחים מהם את הסחורה, אנחנו חייבים לקחת פרי באיכות גבוהה כדי להציס אותו, מציסים אותו, נותנים, מיישנים אותו תקופה, ואז אנחנו מביאים אותו לאחוז האלכוהול, שאחוז האלכוהול הוא בסביבות ה-40, או אם אנחנו מדברים על ה-ODV זה 47%. ופה כמה אחוז? 18%. אז מי שלא כל כך רוצה כמות חזקה של אלכוהול, עדיף את הליקר. מי שחובב יין ואלכוהול, אז עדיף את השנאפס. אני נמנית על אלה של הליקר, שאוהבים פחות אלכוהול. אבל תצטרכי לנסות את השנאפס. אבל אני אצטרך בכל זאת לטעום, אין ברירה. עכשיו את הולכת לטעום שנאפס תפוחים עם קינמון. אוקיי, זה יבש, זה אל תצפי למתיקות. קודם כל, יש לו ריח ממש טוב ולא אלכוהולי. אוקיי. בעצם את האיכות של השנאפס מרגישים בצורה שהוא יורד. דפנטלי אלכוהול, אוקיי. כן, זה קשוח. בדיוק, זה קשוח. חברים, זה קשוח, אבל זה טעים. כן. יש לו את הטעם של הקינמון. עם זה אנחנו פותחים את הארוחה בעצם. עם זה פותחים את הארוחה. זה הפרטיף שלנו, נכון. וזה סיום הארוחה. וזה סיום הארוחה. מנה קטנה, לוקחים לגימה. מרגישים פה האיכות היא בעצם איכות הזיקוק, היא מורגשת בטעמים שיש לך בפה. לגמרי. ובסופו של דבר אנחנו נשאר לך בפה אותו טעם של הפרי, שהוא שונה בין פרי לפרי. מצוין, ממש מצוין. יש לנו משהו לפתוח איתו את הארוחה, משהו לסיים איתו את הארוחה, יש לנו הרבה ארוחות החג הזה, אז אנחנו במקום הנכון מהבחינה הזאת. מוטי. כן. שתהיה לנו שנה טובה. שנה טובה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ומיד אחר כך אנחנו חוזרים עם אייטם מתוק ושוקולדי במיוחד. מחכים לכם. היי, וכיף שחזרתם אלינו. היום אנחנו בתוכנית מתוקה במיוחד לחגים. מי לא אוהב שוקולד? אני. טוב, חוץ מאופיר הצלם, כולם אוהבים שוקולד. איך אפשר לדמיין שנה מתוקה בלי שוקולד? ועוד איזה שוקולד? עם פרילינים, משובחים, ממולאים בתפוחים, בקינמון, בדבש ומה לא. בדיוק בשביל זה הבאנו היום את השוקולטיירית, יערה קלמנוביץ'. שלום יערה. שלום, שלום. מה זה שוקולטיירית? מומחית לשוקולד, כמו שיש לנו קונדיטור, קונפיסייר שמומחה לממתקים, ככה יש לנו מומחה לשוקולד שזה שוקולטייר. ומה מיוחד? הוא אומן של שוקולד? אומן של שוקולד.
מישהו שהמומחיות שלו היא לייצר שוקולד, לעשות דברים משוקולד. תגידי לי, מה גורם לכולנו, לרובנו, להתאהב בשוקולד, להתמכר, ואי אפשר איתו, אבל אי אפשר גם בלעדיו? יש הרבה סגולות לשוקולד, סגולות בריאותיות, יש בו רכיבים שאין בשום מוצר אחר בעולם. זה נחשב למזון על. יש בו גם ויטמינים וגם מינרלים שאי אפשר למצוא בשום דבר אחר. איזה ויטמינים ומינרלים? את אומרת לי בעצם ששוקולד זה בריא? שוקולד, כמו שהוא גולמי, שוקולד כמו שהבאתי לפה, שוקולד 100%, הוא ממש מוצר בריא, הוא אחד המוצרים הכי בריאים שיש. קשו בלי סוכר. כמובן שבשוקולד שאנחנו קונים היום מוסיפים לו הרבה מאוד סוכר. אבל אני נורא נורא אוהבת להתעסק בשוקולד, כי יש בו משהו נורא נורא מזוקק. יש בו רק את חומרי הגלם הכי איכותיים שיש. כלומר, זה לא כמו עוגה שיש בה ביצים ויש בה קמח ויש בה סוכר. שוקולד זה פולי קקאו. אחר כך אנחנו מוסיפים מחיות אגוזים, פירות, תבלינים, אנחנו יכולים לטבל אותו, אבל הבסיס שלו זה רק הדבר הזה הכי טוב שיש, שכולנו מכורים אליו, שכולנו כל כך אוהבים אותו, חוץ מאופיר הצלם. תגידי, את בעצם אומרת שאת אומנית, מפסלת בשוקולד. תני לי דוגמאות. אנחנו כל הזמן מחפשים דרך לייצר שוקולד בצורה אחרת, להסתכל על שוקולד בצורה אחרת, להכין מוצרים חדשים. אנחנו מייצרים הרבה מאוד פרלינים בעשרות טעמים. למשל, איזה טעמים? עכשיו לראש השנה הכנו שוקולד עם תפוח וקינמון. הנה, אפשר לראות אותו פה. בוא נראה. שוקולד הזה. חברים, שוקולד בטעם תפוח וקינמון. מעניין, תודו. שוקולד עצמו עשוי מקינמון. אוקיי. אנחנו מייצרים שוקולד ישר מפולי הקקאו, ואנחנו מוסיפים לפולי הקקאו כל מיני חומרי גלם שמתאימים לעונה, שמתאימים לתקופה, שמתאימים לחג. הכנו פרלינים עם רימונים. תראי לי. יש פה? כן, כן. יש פה. בוא נראה. מגנש רימונים. פה יש לנו פרלינים ממולאים ברימונים. במה עוד יש לנו? מה המילוי פה? ליקר? יש בשוקולד? כן, אנחנו ממלאים אותו בליקרים. כאן יש ליקר אתרוגים לקראת סוכות. קוננו. פרלין אתרוגים ופרלין דבש. רגע, ולמה קוראים לזה פרלין? זה בא מהמילה הלטינית פרלינה, שזה בעצם שם של שקדים, אחר כך עבר לאגוזים, שזה מה שהיו ממלאים בו בתחילת הדרך את הפרלין, ומשם התגלגל השם פרלין. הבנתי, פרלין. אז חברים, אומרים פרלין ולא פרלין. עכשיו, הפרלין תמיד מזוהה עם רומנטיקה. כשיש חיזור, אז אנחנו בעצם מביאים פרלין, פרלינים. למה? מאיפה זה בא? שוקולד הוא מאוד, יש משהו מאוד מאוד יצרי וגם מאוד מאוד יצירתי. כמו שאמרת, הוא מבטא אהבה בני זוג, הוא מבטא יצירתיות. במפעל שלנו אנחנו מעסיקים בני נוער וצעירים בסיכון. וממש אני רואה איך היצירתיות שלהם, איך היצריות שלהם הופכת ליצירה, ויוצרים דברים מדהימים בשוקולד, וזה איזשהו תחליף לדברים שפוגעים. זאת אומרת, זה דרך להתבטא דרך השוקולד, לבטא את הרגשות, את מה שעובר עליך. כן, מקסים. את העולם הפנימי שלך, ועבדתי בעבר, הייתי עורכת דין, עבדתי עם בני נוער וצעירים בסיכון, בהליכים משפטיים, וראיתי איך העיסוק המשפטי והעיסוק בדברים לא טובים, לוקח למקומות עוד יותר, עוד פחות טובים, ועיסוק ביצירה ובשוקולד וביצירתיות, במקום כל הזמן ביצריות הזאת, ומי שנפגע, אז הוא הרבה פעמים גם פוגע, במקום זה לבוא ולהגיע לעולם שיש בו, שהוא מאוד יצרי, אבל הוא גם מאוד טהור. מקסים, ממש פעילות מבורכת ויפה לכבוד ראש השנה. מה עוד את רוצה להדגים לנו, יארה? יש עוד משהו מיוחד? יש פה ממרח קרמל מלוח. וואו, נורא, נורא, נורא. אוהבים אותו, הלקוחות שלנו מגיעים מכל הארץ, הם שמעו על הממרח קרמל מלוח הזה, אומרים לי, טעמתי את זה, זה הדבר הכי טעים שאכלתי בחיים. זה נראה ככה. אני אשאיר לך אותו אחר כך. כבר שווה. אומרים לי, רצינו את זה לפנקייק, לוואפל הבלגי, לגלידה, אבל לא הצלחנו, הכל אכלנו עם כפית. ואבוי, אוי ואבוי. זה התחיל בתור מילוי לפרלינים שלנו, וכל כך אהבו את הפרלין הזה, שלאט לאט הפכנו אותו לממרח. יפה. זה מוצר הדגל שלנו, שנמכר הכי הרבה, יש לו ביקוש מטורף, כל הזמן נגמר. את אומרת שעוד מעט סוכות והכנתם פרלינים עם אתרוגים, מילוי אתרוגים, זה הולך? זה לא קצת חמצמץ? זה מר אפילו? אנחנו מפיקים ליקר אתרוגים אחרי סוכות כל שנה, שומרים אותו בשנה הבאה, מכינים מזה פרלין, אז... אגב, אנחנו פה במסקקה בבית מאיר, את יכולה אולי, את יודעת, להשתמש בליקרים. שמתי פה עין על הליקרים.
יש להם ליקרים מעולים. טעמנו, מצוינים. מה עוד יש? מה אנחנו רואים פה? יש פה ליקר, יש פה שחר דבש. חברים שלי שיש להם, שמייצרים דבש מדהים. התחילו השנה להכין, להכין כמו בירה כזאת, אבל בלי דגנים, בלי גלוטן. מארז חגיגי, את אומרת, שכולל גם שחר וגם את השוקולדים. נתנו גם סיידר של חברים אחרים, וגם את השחר דבש המעולה הזה. וזה נורא כיף, כי המפעל שלנו ביחד עם עסקים קטנים אחרים, ביחד עם מפעלים צומחים אחרים, אנחנו ממש מרגישים ככה את הציונות החדשה. עסקים קטנים, זה דבר מדהים. יערם יער קקאו, מקסים, למדנו, החכמנו, כל הכבוד על הפרויקטים, הנוער בסיכון. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחר כך נחזור עם קינוחים שווים ועם המלך של ראש השנה, הדבש. כבר חוזרים. איזה כיף שחזרתם אלינו. אז אחרי ששתינו ליקר מתוק ואכלנו פרילינים משובחים, הגיע הזמן להגיע לכוכבים של החג. התפוח, הדבש, הרימון. בדיוק בשביל זה הבאתי את ברכה הקונדיטורית, כדי להסביר לנו מה אנחנו יכולים לעשות עם הכוכבים האלה, ולמה בעצם הם הכוכבים של החג. מה כל כך מיוחד בהם? היי, אני ברכה. בעצם מה? התשובה לשאלה שלך היא העונה. והפירות המתוקים שמפארים את שולחן החג. והמתיקות חלק, שלהם המתיקות גם. המתיקות שלהם, כמובן. Mm-hmm. ובעצם להראות את האפשרויות שאפשר לעשות איתם, שמעבר לעוגת הדבש המסורתית. הבאתי לכם לראות כאן... קודם כל זה כבר נהדר. מעבר לעוגת הדבש המסורתית, אנחנו הולכים לראות קומבינציות שונות של קינוחים שווים לחג. אוקיי, okay. mm-hmm. אז ככה. בראש ובראשונה הבאתי לכם פאי תפוחים שהוא כבר מוכן. קרם פטיסייר בתחתיתו. בבקשה. תסתכלו כמה זה יפה. מיוחד, פירות יער. באמת, עוגת תפוחים בדרך כלל לא נראית ככה. כן. פירות יער ומעל שטרויזל של פיקן וחמאה. זה מושלם, אפשר תכף לחתוך ולראות את הסלייס, איך הוא נראה מבפנים. הוא נראה מעולה והוא שווה. מה יש לנו כאן? פה הבאתי פחזניות. הבאתי רק את הבסיס ואני אראה לכם איך אני... ממלאת אותם. פחזניות זה דבר שאני הכי אוהבת בעולם, רק שתגיד. פחזניות כולם אוהבים, זאת גולת כותרת. אבל זה צריך להיות טוב הבצק מבפנים. זאת אומרת, אם הבצק הוא דביקי, זה לא טוב. אם זה אוורירי ורך, זאת פחזנית משובחת. זאת פחזנית מצוינת. אני הייתי גם רוצה לתת כמה טיפים לפחזניות מוצלחות. יאללה. גם אני, שאני אופה המון, לקח לי שנים להצליח לעשות פחזניות טובות ומדויקות. השלב הראשון זה קודם כל לא לפתוח את התנור באמצע. אני מקפידה על 26 דקות לפחות של אפייה. ועוד משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, תמיד במרבית המתכונים כתוב לנו בין 3 ל-4 ביצים. אני שמה 3 ביצים, זה קשה. אני שמה 4 ביצים, הבלילה כבר דלילה ואני לא יכולה לזלף אותה. אז אמרתי, ישבתי וחשבתי, חברה טובה נתנה לי רעיון, שזה טיפ מוצלח ואני ממליצה אותו לכולם, לקחת כלי, למלות אותו בארבעה ביצים, לטרוף אותם, למלא אותו בארבעה ביצים, לטרוף אותם, ופשוט ליצור נוזל ביצים. לשים את הבצק הרווח בתוך המיקסר, ופשוט לזלף לאט לאט נוזל ביצים. עד שיוצא דבר כזה. עד הרמה שכשהם מעבירים כף עץ, נוצר שביל שמתחיל לאט לאט להיסגר. וכל פעם פשוט לבדוק, לא להתעצל, לבדוק את הבצק, ותמיד נשאר עוד קצת בנוזל ביצים. ואת יוצקת את זה לכאלה תבניות לא, בעצם? לא, אני מכניסה אותם לשקית זילוף ואני מזלפת אותם אחד-אחד. הבנתי. כן. אוקיי. אני אראה לכם, זה נכנס לתנור ל-26 דקות לפחות בטמפרטורה של 180 מעלות. תראי לי איך את ממלא אותם. אז זהו. אז קודם כל אנחנו נפתח אותם, נעשה להם חריץ כזה. אתם רואים את הכיס, כיס יפהפה. שאנחנו נמלא אותו בקרם של שמנת ודבש, במיוחד לכבוד החג. קרם שמנת ודבש, פחזניות עם קרם שמנת ודבש. מה שהבטחנו, משהו אחר, כן להשתמש בדבש, אבל לא רק בעוגת דבש. לא כולם יודעים להכין עוגת דבש, בואו. כן, אני אכניס מהקצפת שהבאתי. רק דקה. יש לנו שקית בילוף.
אנחנו תכף נעשה עם העוגת, עם הקרם שמנת הזה, עוד כמה דברים, אתם תכף תראו. אוקיי. משהו כזה. אני לא אמלא פה את כל הפחזניות לטובת העניין, אבל אנחנו ניקח את הפחזניות שפתחנו, אנחנו נזלף לתוכם באופן מעוגל כזה, אפשר פשוט להניח אותם בצורה יפה, על מגש חגיגי. כמו שאמרתי לכם, אולי לא נרזה, אבל לפחות אם כבר אנחנו אוכלים, אז שיהיה טעים. שיהיה טעים. שיהיה שווה, שיהיה מתוק. שהשנה הזאת, עם כל הסגר וכל העניינים, שתהיה לנו מתוקה, מה? עכשיו אפשר, יש לי כלי בדרך כלל, פחות, לשים אותה בצורה כזאת. גם על הפאי הזה מומלץ להוסיף אבקת סוכר, אבל ממש לפני ההגשה, כי אחרת זה נבלע בתוכו. זהו, בעניין הפחזניות. עכשיו, הכנתם פאי ונשאר לכם קרמבל, והכנתם פחזניות ונשארה לכם קצפת. אפשר לעשות קינוח מקסים של קינוחי כוסות. שגם אני יכולה לכם, כי אני לא בשלנית גדולה. אני רוצה כל אחד משהו שהוא יותר קל, ועדיין שאני ארשים את החומות. רוצה לראות? את רוצה לראות? למרות שהיא לא תפגוש אותה, כי היא בסגר. לא, היא לא באה. היא לא באה. היא לא באה. פחות מלחיץ השנה. זהו, השנה תתאמני, שנה הבאה תארכי. אפשר לעשות, כן, אפשר לעשות קינוחי כוסות מהממים. אני רוצה שיראו את זה. הבאתי כמה גדלים של כוסות, כי פשוט כדי להמחיש אפשר ליצור את זה. תקשיבו, זה כוס רגילה. כוס כמו כוס וויסקי כזאת, שיש כמעט בכל בית. אוקיי, ומה זה? זה קרמבל תפוחים? לא, זה קרמבל פיקנים. אוקיי, שאיך הכנת אותו? פשוט ריסקת פקנים עם מה? לא, עם במעבד מזון חמאה, עם סוכר, עם פיקנים. אתם יכולים להיכנס אחר כך לאתר של ערוץ 20, שם אנחנו נשים את כל המתכונים שהראינו היום. אוקיי, ויש לנו את הרימונים שאפשר לשים מלמעלה. אוקיי, שקדים שקליתי, אפשר גם לשים כל סוג אחר של אגוז. מי שלא אוכל אגוזים או שקדים בחג, יכול לדלג על השלב הזה, אבל זה עדיין מוסיף קרנצ'יות נעימה כזאת. שוב אני אצור את הקרמבל פקן מלמעלה. וואו. יופי. רגע. אנחנו נשים עוד פעם מהדבר הזה. נו בטח, הרי לא השמנו מספיק, צריך עוד טיפה. לא. בואו. בדיוק, אבל תסתכלי, אני לא שמנה. חס וחלילה. הכל בסדר, זה טעים, זה טוב, זה... לא, זה מה שאנחנו רוצים. זה, כן, אנחנו היום התוכנית מתוקה. מדהים. זהו. תראו ואז כמה זה יפה. רגע. גם העין. שנייה. מקסים. כל הכבוד ברכה. ואפשר ליצור את הדבר הזה גם בכוס כזאת, גם בכוס גדולה יותר, עם כף גדולה באמצע. זהו, שתהיה שנה טובה, מתוקה, כבר חצי מהטובה. ונשתמע, בוא תחיות. תודה רבה, ברכה. אנחנו יוצאים להפסקה קטנה, ומיד אנחנו חוזרים עם טיפים מועילים לצום. כן, כן, אמנם אחרי כל המתוקים האלה, יש לנו צום ממש ממש המתקרב ובא. אז תחזרו, מחכים לכם. אז אחרי שאכלנו וסבנו, ואת תהיה קטנוני, חלקנו אכלנו. אחרי שאכלנו את הפרילינים, טעמנו את הליקרים, אכלנו מהקינוחים ומהעוגות, והולך להיות עכשיו חג, אנחנו הולכים לעלות לא מעט במשקל ובעיקר גם בסגר, הגיע הזמן גם לדבר על הדברים הבריאים, לתת לנו קצת טיפים איך לשמור על הגזרה ועל הבריאות שלנו. ואל תשכחו שיש לנו גם צום בפתח, איך הולכים לצום בצורה קלה, טובה ובריאה, וגם איך פותחים את הצום. בשביל זה נמצאת איתנו הנטורופתית, ניקול יחזקאל. שלום. היי ניקול, מה שלומך? בסדר גמור, מה נשמע? לפני שאני אקבל ממך טיפים, אני רוצה גם לדעת על הערך התזונתי של כל הדברים שמקודם אכלנו, למשל רימונים. מה כל כך בריא ברימון? אומרים שהוא המלך של כל הפירות. אז הוא פרי מאוד חשוב ומאוד מזין. יש פה תכונות בונות גם, שזה אומר שזה מעולה לאנמיה, לאנשים שיש להם
בעיות בצרקולציות, בעיות לב וכלי דם, אז הרימון ממש טוב. יש משהו שקוראים לזה תורת החותמות, שבוא נגיד אגוז נראה כמו מוח, נכון? אז הרימון אפשר לקחת את זה שהוא אדום וישר לשייך את זה לזה שהוא יהיה לו השפעה כזו או אחרת על הדם. הוא מעולה לאפטות, אנשים שיש להם אפטות בתוך הפה, אז אני תמיד ממליצה שיקחו את הקליפה של הרימון וישפשפו את זה על האפטות. פה על האפטות? כן, ישר הוא... יש לילדים מתבגרים שיש חצקונים, אפשר פשוט לשים את הקליפה של הרימון? פחות הקליפה של הרימון, אני מדברת באפטות בתוך הפה. אה, זה בתוך הפה, זה לא על האור. כן, אפטות בתוך הפה שבתוך... יש לך משהו מחוץ ל... כן, הרימון יותר ידוע על התכונות האנטי-אייג'ינג שלו. הופה, בנות, יש פה עניין מאוד רציני לאכול כמה שיותר רימונים, יש לו תכונה של האנטי-אייג'ינג, בלי ללכת ולקנות מוצרים יותר מדי, פשוט לאכול רימון, כן? נכון. לשתות את המיץ שלו, את התרכיז שלו? אפשר לשתות את המיץ, אפשר לאכול את הרימון, אפשר לשמור את הקליפה, ממש כל... אני הולכת לשחות בו. כל חלק של הרימון הוא שימושי ולא לזרוק. מעולה, מעולה. אוקיי. תני לי טיפים, איך אנחנו יכולים לשמור קצת על הגזרה שלנו בתקופת החגים. בסגר הקודם אכלנו כמו אני לא יודעת מה. עכשיו יש לנו עוד סגר וגם חגים שיש איזה סעודה אחרי סעודה אחרי סעודה. מה עושים? אז בואי אפשר להגיד שקודם כל למזלנו חם, ממש חם בחוץ. ממש. אז התאבון אוטומטי יורד שככה חם, פחות נרצה לאכול את הדברים הכבדים, לדוגמה חמין או מרקים או, או דברים שהם יותר דורשים אנרגיה לעיכול. אז באמת לנצל את המזג אוויר הזה, אפשר לאכול ולהרבות בפירות וירקות, שזה תמיד מבורך. אפשר שייקים עדיין שחם עכשיו. ליד כל ארוחה כדאי שיהיה איזשהו סלט חי כזו או אחרת, עם הרבה עלים ירוקים, חסות, מלפפונים. זה עושה פעילות מעיים. בדיוק, גם יעזור לנו בפעילות המעיים, שמאוד מאוד חשוב, שיהיה שם משהו טרי. וגם מבחינת הסובה, עדיף אפילו לאכול את הסלט לפני הארוחה, ככה שיותר נסבע על הסלט מאשר מנה על... מנה ראשונה הסלט. בדיוק. עם רימונים, כן, אפשר לוותר על כל הלחם והחלות וכל המטבלים, ובאמת נתחיל את הארוחה עם סלט. עם משהו קליל יותר. ואפשר להוסיף על הסלט רימונים, לקשט את זה ליופי. הבנתי. ולפני הצום, מה כדאי לנו כדי שנהיה שבעים? פעם שמעתי שדבש כדאי לאכול על חלה, פרוסה לפני הצום, כי זה נורא מסביע, ואחר כך כל הצום אתה שבע. זה נכון הדבר הזה? לא הייתי ממליצה על זה, לא. כי גם הדבש וגם הסוכר, אחר כך יהיה ירידת סוכר, ואז יהיה תחושת, יהיה סובה, נכון, אבל אחר כך גם הרעב. תחושת צמא? לא, הרעב יבוא יותר מהר. אז מה כדאי בעצם זה עכשיו, אחרי שיצא ראש השנה, כבר מאותו רגע נתחיל להתכונן לצום. על ידי זה באמת לאכול ארוחות קטנות ולא מרובות, יותר ירקות ופירות. כדי שהם ילחלחו את הגוף מבחינת הנוזלים. קפה, מה עם קפה? לא, כדאי להימנע מקפין. לא מולץ, כדאי להימנע מקפין. מקפין ומסוכר. כל השבוע הזה אין מה לעשות. זה גם יעזור לנו לגזרה, כמו שאת אמרת, וגם יעזור לנו לקראת הצום. כן, וגם נהיה יפים, לא יהיה את הקופאין, ונלך לישון בצום. להתפלל ולישון. ומאוד חשוב, אפילו יותר מהאוכל, זה הלעיסה. שהרבה מאיתנו או עומדים ואוכלים, או על הדרך. אוכלים מהר, כי אין זמן. בדיוק, אוכלים, אז לא, באוכל צריך לעשות זמן. לעצור, להתבונן באוכל וללעוס היטב, כי זה באמת הדבר הראשון שיביא אותנו לסובע. עכשיו שכולנו בבית, יש לנו הרבה זמן לשבת, ללעוס, לאכול בנחת, וליהנות מהארוחה כמו שצריך. נכון. תגידי לי, לפתיחת צום, גם יש איזה משהו מעניין, או שתי ועוגיה? אז כדאי יותר, לפתיחת צום. כן. אז קודם כל כדאי לשתות מים. הדבר הראשון, כדאי לשתות זה מים. ברור. לא קרים מדי, חדר, טמפרטורת חדר, או איזושהי חליטה. אחר כך אפשר וכדאי לפתוח עם פירות דווקא. לאכול עם פירות, לחכות איזה 15 דקות, 20 דקות, ואחר כך אפשר לאכול רגיל. כן. הבנתי. דבר אחרון. כן, ורציתי גם עוד משהו שבמשך הצום, שזה דווקא, אנחנו מדברים לפני הצום ואחרי הצום, במשך הצום יש שמן הטרי, קוראים לזה טריחי, מנטה. אפשר לקנות את זה בחנויות טבע. זה מאוד עוזר עם בחילות, מי שכבר מתחיל בתפילה או בבית, תרגיש להריח את זה באמצע הצום? כן. זה פותח, זה פותח את הכל. זה פותח מי שיש לו צרבות והקשיי עיכול, ופתאום בגלל שהוא לא אוכל, מתחיל לחוב לו הבטן, פשוט בהערכה. וזה גם מבחינת העייפות, גם מבחינת ההרגשה הכללית, ממש... אז חבר'ה, שמן הטרי של בטעם מנטה, פשוט באמת מרענן וכיף. מה הבאת לנו כאן? אז אלו מוצרים בעצם שאני רוקחת. יש לי עץ רימון בחצר, הרבה מהדברים אני רוקחת מדברים שאני מגדלת בגינה. אז זה סבון שהכנתי מהמיץ של הרימון. נעים. נעים מאוד. ושוב פעם, אנטי-אייג'ינג, כן? נכון, ממש. אוקיי, דלקתי על הסיפור. יש פה סרום עיניים וסרום פנים. גם מרימונים? גם מרימונים, משמן רימונים, מהזרעים שלו. וואו, וואו, וואו. כן,
חמת גוף, עוד מעט יתחיל להיות ארוחות, עוד רגע, בתקווה, הארוחות יבואו ויתייבש, אז גם מבחינת הלחות של האור ישמור על זה וגם יזין מאוד את האור. מה זה ארוחות? ארוחות? שמייבשות. מזג אוויר שיהיה בסתיו. גם יבש גם ארוחות. והרימון יש לו מרקם יותר לח? השמן של הרימון, כן. הוא יותר לח משמן של קוקוס, סתם למשל? אז אני אישית לא משתמשת עם שמן קוקוס בקוסמטיקה, אני רואה שהוא דווקא מייבש, למרות שהרבה אנשים, כי זה משהו שהוא בבית וזה, אבל מניסיון זה יכול לייבש מאוד, כן. ופה שוב, אני רוצה, דווקא הלכתי פה לכיוון של האנטי-אייג'ינג, לשמר את האור, לחדש את ה... להגן על התאים מהזדקנות מוקדמת. חברים, השנה אנחנו מחדשים אותה עם הרימון, ואנחנו יכולים גם להתחדש עם המוצרים שהרימון מספק לנו, וזה לא רק לאוכל, אלא זה גם ליופי. מה הבאת לנו לכאן? מה את הולכת להראות לנו ולהדגים לנו? אז הכי פשוט, כשאנחנו מכינים רימון, מה השאר עושים? זורקים פשוט את הקליפה. נכון, ברור. אז לא, להפסיק לזרוק את הקליפה. לא לזרוק את הקליפה. שומרים את הקליפה, לוקחים את הקליפה, ובתוכו יש את הקליפה הלבנה. יש את הלבן. כדאי להוריד את זה. פשוט כדי שזה לא יתפש. ואז לשים את זה על איזשהו מסנן או עם שיפודים כדי שזה יתייבש. עכשיו זה לוקח הרבה זמן. זה יכול לקחת עד איזה חודש כדי שזה יתייבש ממש. לא משנה, שמים את זה בחוץ. שמים בחוץ במרפסת. שוכחים מזה, בדיוק. אוקיי? אחרי זה, לשמור על זה במקום יבש לכל השנה. לילדים יש תולעים, תולעי מעיים, שזה משהו מאוד נפוץ כאן בארץ, אז אפשר להכין מזה חליטה ולשתות את זה, אוקיי? יש, אמרנו, אפטות בפה, יש חוסר ברזל, אפשר לקחת טיפות מהתמצית רימון שאנחנו הולכים להכין, להעלות את הכמויות, כדורי הדם האדומים, סליחה. מה עוד? שלשולים, וירוסים עכשיו, שפתאום הרבה אנשים עם וירוסים, אז אגב, אני שומעת שיש לך מבטא בקול, את עלית אלינו לארץ לא מזמן? לא, מזמן, לפני איזה 16 שנים בערך. מזמן, כן. מזמן, אוקיי. כן, כן. מאיפה? ממיאמי. לבלי. כן. איך הולך שם עכשיו עם הקורונה וכל הבלגן? כן, לא יודעת, איזה מצב נשכח כזה. אין שם משפחה? ההורים שלי חזרו לארץ ואחותי גרה בניו יורק. הבנתי. שם אני יודעת שיש בלגן. שיהיו רק בשורות טובות. תודה. אז בעצם, אז פשוט, כמו שאמרנו, אנחנו נייבש את זה, ניקח איזשהו כלי בבית, הכלי שנגמר הדבש בו, לשמור בצנצנת של הדבש הריק, פשוט למלא את הצנצנת עם הקליפות רימון, אוקיי? ואז וודקה, כל וודקה שיש, אבסולוט, לא משנה, מה שיש בבית. מה שיש בבית. ופשוט אני מכסה. מאיפה למדת את כל הדברים האלה? במסגרת הלימודים שלי, בתור נטרופתיה, אז אני גם הרבליסטית. אני מטפלת בצמחים גם, צמחי מרפא. זה עיקר העיסוק שלי, ושם לומדים את הכל. קיצור, מיליתי את זה עד הסוף, כמו שאת רואה, ועכשיו עם זה אני גם שוכחת אותו למשך חודש, אוקיי? אז חודש ייבשנו, חודש שמנו ושכחנו. כן, בדיוק. אחרי זה, זהו, אני מסננת את זה, את רואה כבר מתחיל להשתנות פה הצבע. כן, של נכון, הרבה. נכון. אוקיי? בעצם מה שהוא עושה עכשיו על אלכוהול, ממצא את התכונות הרפואיות של, של קליפת הרימון. אז אחרי חודש אנחנו נסנן את זה, נשמור את זה באיזשהו בקבוק עם טפטפת, לשים את זה בארון, כדי שיהיה לפי הצורך. מישהו לא מרגיש טוב, פתאום מישהו עם אנמיה, לא משנה, לוקחים כמה טיפות, 20-30 טיפות, כמה פעמים ביום. בכזה בקבוק עם טפטפת? הכי פשוט שיש, הכי... ושמים בפה כמה טיפות? בערך, תלוי על המצב והגיל, אבל בואי נגיד. לא נשתכר מהאלכוהול? לא, 20 טיפות בערך. אוקיי. שוב, תלוי המצב, תלוי הגיל, וזה מרגיע לילדים את התולעים ואת מערכת העיכול, את אומרת? כן. זה גורם לשלשולים או מונע שלשולים? אז אני יודעת שקליפת רימון מונעת שלשולים, ממש. אז אם יש שלשול, אז זה יעצור את זה. אבל אם אוכלים יותר מדי מהרימון עצמו, זה יכול לגרום לשלשולים. אז צריך לזהר. אפשר לאכול מהרימון, ליהנות ממנו, לא חייב עכשיו ולהתקמצן עליו, אבל לדעת שיותר מדי גם יכול לגרום לבעיות ובלגן בבטן. הבנתי. אבל אחר כך יש את הקליפת רימון כדי לתקן את זה. ניקול, תודה שבאת, נהניתי מאוד מהשיחה איתך וגם למדנו הרבה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה וכשנחזור אנחנו נלמד לא רק איך הערך התזונתי של הפירות שלנו עוזרים לנו, אלא גם מה אנחנו יכולים להכין, לאכול, לילדים, למשפחה, למתבגרים. כבר חוזרים, מחכים לכם.
תודה שחזרתם אלינו. אז אחרי שהבנו כמה חשוב לאכול מאוזן ובריא, בעיקר בתקופת החגים, עכשיו אני רוצה להבין איך אני עושה את זה תכלס. אני נכנסת למטבח ואיך אני מכינה את הדברים האלה. בשביל זה הבאתי שפית בריאות. לאה ברזל. היי לאה, מה העניינים? בסדר, מצוין. בואי תסבירי לי. תני לי כמה טיפים. איך אני אמורה לאכול מאוזן בתקופה שיש כל כך הרבה סעודות, כל כך הרבה ארוחות. אוכלים, אוכלים, אוכלים. קצת משמינים, לא הרבה, קצת. מה עושים? בואי. אוקיי, אז אחד הדברים באמת החשובים, קודם כל זה תכנון מוקדם. ברגע שאנחנו מתכננים מה אנחנו רוצים לאכול בכל ארוחה, וכשאני אומרת תכנון מוקדם, אני ממש מתכוונת מעכשיו לתכנן את הארוחה של שמחת תורה. זאת אומרת, את החג האחרון. את כל המנות. הכל, כל המנות. השנה לצערנו אין אורחים, אז זה יהיה יותר אולי קל אם אפשר לומר, אבל כן, אנחנו צריכים לתכנן בדיוק מה אנחנו אוכלים, מה אנחנו מכינים, בצורה כזאת שאם כרגע אני מכינה איזשהו סלט מסוים או בשרים, אני כבר יכולה לשמור לי במקפיא בצורה טובה ורגועה ונוחה, קופסאות מסודרות, ממש עם קינוח אפילו, בשרים מוכנים. האמת שבתקופת הסגר אנחנו הרי לא יכולים להריח, אז אנחנו רק המשפחות המצומצמות והגרעיניות. כן. אז דווקא כאן הייתי רוצה אולי טיפים מה מומלץ לאכול שיהיה קצת מנחם, הרי אומרים שאוכל הוא מנחם. Mm-hmm. כל התוכנית היום עסקנו בדברים מתוקים ומנחמים. אז עכשיו אני רוצה משהו בריא, מנחם, מתוק. אוקיי, אז באמת סתם ההתניה הזאת של אוכל וניחום זה אחד הדברים שאנחנו לא רוצים להקנות לא לילדים רוצים שלנו. להקנות? לא, אנחנו לא רוצים. גדלנו על זה ואנחנו מעדיפים, בוא נגיד, ללכת היום קצת לדברים אחרים. פחות להתיישב על הכוס קפה והעוגה ולהבין ולחשוב שרק לזה חיכינו, כי אז אנחנו גם, כשאנחנו עושים פעילות גופנים, אנחנו מחכים בסוף לשוקולד ולפיצוי. אז כן, כדאי באמת קצת אחרת, קצת שונה. אחד okay. הדברים שראיתי שמאוד מכניס גם את המשפחה יותר להרגשה ואווירה טובה, וגם רגועה יותר בנושא של האוכל, זה שמשתפים גם אותם בתכנון של הארוחה. ממש לשאול את הילדים מה אתם הייתם רוצים? פשוט ממש לפתוח אפילו מחברת, ולשבת ולתכנן מה אתם אוהבים לאכול, מה אתם רוצים לאכול, ואפילו במה אתם יכולים לעזור. אפילו לא צריך לעשות את זה בזום, זה ממש שאני יכולה לעשות ישירות מול הילדים. לגמרי. אפילו בנים, הם מאוד אוהבים את המטבח, והם עושים דברים מדהימים. כן? אני רואה אותך מרימה גבות. אצלי הבנים אמרו רק לאכול. לא, פחות להכין. פחות להכין. אז שתדעי שאני מנחה קבוצות של בנים, בדרך כלל יש לי בנות ואחר כך בנים, והם מתקתקים עניינים. יאללה, בוא, אז קדימה. והם עובדים יפה, והם עושים עבודה נהדרת. וקודם כל, כשהם מכינים גם את הדברים, אחר כך יש להם יותר חשק לאכול, גם אם זה ירקות, וגם אם זה דברים יותר בריאים. האמת שרוב השפים, יש הרבה שפים. יש יותר שפים, אני חושבת, משפים. כן, זה כי יש להם יותר מעוף, והם פחות בסוף אחראים על הצלחת. הבנתי. אנחנו צריכים שיוכלו. נכון. והם, מה אכפת להם להתקשקש? נכון. מה שכן, זה חשוב מאוד, במיוחד עם בנים. כן. אנחנו מצלמים את המטבח, איך הוא נראה לפני, וכך הוא צריך להיות גם אחרי. או, זה טיפ טוב. ואמא לא נכנסת למטבח באמצע. מצוין, אמא לא נכנסת למטבח באמצע. רק בסוף. אמא גם לא נכנסת בהתחלה, ואם אפשר גם לא בסוף. בסוף כן, לבוא לאכול. כן, לאכול, לארוחה. אז לאה, בואי תדגימי לנו משהו. אני רק רוצה לפני זה לומר עוד משהו. בדרך כלל רוב הארוחות מתחילות איתנו בחלה. בסלטים, ואנחנו לא צריכים תוספות אחר כך של פחממות נוספות בארוחה. זה אני מסכימה. אנחנו תמיד בסוף מחפשים את הקוסקוס, תפוח אדמה, אורז, ודי, אכלנו חלה. אבל סלטים, ילדים פחות מתחברים לסלטים. כן, אם ילדים קטנים כן הייתי אומרת, נגיש להם בצלחת את האורז או את התפוח אדמה או את מה שהם צריכים כדי לסבוע, כי ילדים באמת פחות אוכלים את החלה, אבל אם אני מגישה במנה מרכזית, בסוף כולנו נוכל. נכון? על הכיפה. מסכימה. אז אנחנו רוצים יותר להכניס באמת בתפריט את הבשרים הטובים, פחממות פחות, חלבונים יותר. סלטים יותר. וירקות, הרבה כן. ירקות. שרוב התוספות שלנו יהיו על בסיס באמת של ירקות, אם זה פשטידות, אם זה ירקות מוקפצים. ובכינוח, אם אפשר, על כיוון של פירות מאשר שוקולד וסופלה, זה גם עוד אופציה מצוינת. אז אני אראה לך מה הכנתי לכם היום. יאללה. אז מה את הולכת להראות לנו שמתאים? אני הייתי שמחה לראות גם משהו שמתאים גם לילדים וגם למתבגרים. הבן שלי למשל, בתקופה של החגים, האמת לא רק בחגים, גם בסגר, הוא היה שבועיים בבידוד, כל הזמן אני רעב, אני גם הייתי רום סרוויס, הוא היה מתקשר לטלפון, אמא, רום סרוויס, שלום, מה יש להכין? מה יש היום בתפריט?
די, כמה כן. אני יכולה לתכנן תפריטים? האמת שבאמת אם מתבגרים, צריך להבין שמתבגרים רוצים אוכל. למה הם כל הזמן רעבים? הגדילה כל כך... הגדילה, הגדילה מאוד, זה גיל של גדילה מאוד משמעותית, זה איזשהו, זה נקרא איזושהי תחנת צבירת כוחות לקראת החיים, אפשר לקרוא לזה כך. וזה ממש סוג של תחנה מצוינת, כדי באמת להמיס עליהם חלבונים טובים, שחלבונים זה דבר מצוין ונורא חשוב, הרבה יותר מפחממות. זאת אומרת, פחממות זה נחמד, אבל בסופו של דבר, עוד פעם יש את הצניחה הזאת, שמרגישים שצריכים שוב פעם פחממה. חלבון זה משהו יותר בונה, יותר מסביע. לדוגמה לחלבונים, למשל, כמו בשר, כמו קינוע. כן, אבל גם אפילו כינוע. שיהיה יוגורטים במקרר, שאפשר לפתוח, להכין מוזלי. פירות קפואים, זה פתרון מצוין, פשוט להכין שייקים. על בסיס אם זה יוגורט או כל מיני חלב או לא, שקדיה. זה לא מתקלקל במקפיא על בסיס לא, חלב? לא, ממש לא. אנחנו מכינים, אפשר לשים בתוך קוביות. כמה זמן זה מחזיק שק על בסיס חלב במקפיא? במקפיא זה יכול להחזיק הרבה מאוד זמן. באמת? וזה ממש כמו ארטיק, כמו חטיף. אצלי אפילו מכניסים את זה בתוך מגע של קוביות קרח ופשוט מנשנשים כשנמצאים במצב הזה. כי בדרך כלל... זה אחלה רעיון לדיאטה. כשאנחנו רעבות ואנחנו רוצים משהו ככה שהוא לא משמין ושזה על בסיס קרח, אז... זהו, כי בדרך כלל כשילדים אומרים, אמא, אני רעב, אמא, אני רעב, בדרך כלל זה, אמא, אני משועמם, פחות אמא, אני רעב. וחבל כאילו עוד פעם לאכול ושוב פעם לאכול. מה שכן אני רוצה להראות, וזה חשוב לי, באמת להדגים לכם איזשהו סלט, סלט קינוע. אוקיי. בעצם אנחנו קוראים לו סלט, אבל הוא סוג של כן ארוחה. מה שטוב בו זה שאנחנו יכולים להכין מראש את הקינוע, להקפיא אותה בתוך קופסאות סגורות כבר כשהיא מוכנה. ומה שחשוב לי זה שתראו את המרקם שלה. אבל עידית את זה במים קודם. זהו, זאת כבר קינוע מבושלת, קינוע לבנה מבושלת, ואני רוצה שתראו את המרקם שלה, שהיא ממש ממש אחד אחד יפה כזאת. לא מושית, לא נמרחת, לא משהו שצריך לשכנע מישהו לאכול. זה נראה ממש אפילו הייתי אומרת כמו איזה פתיתים, את שמה לב כמו קוסקוס. משהו כזה. ואיך אני מגיעה למרקם הזה, זה טיפ נורא נורא חשוב. דבר ראשון, כשאתם קונים את הקינוע, לא לקנות את הקינוע בארוז בסופר כבר, כי מי יודע כמה זמן היא ישבה שם, ויש לה איזשהו טעם, לוואי וריח לא מוצלח. תקנו במקומות שמוכרים במשקל, להגיע הביתה, להשרות אותה למשך 12 שעות במים. כן, זה חשוב. ואז ממש לשטוף היטב, היא מאוד קטנטנה, אז היא יכולה ליפול במסננת, אז אני פשוט לוקחת נפה, נפה שמנפים בקמח, ואיתה אני מסננת את הקינוע, שוטפת ממש טוב, ואתם תראו ממש צבע לבן, חור של המים. רואים, רואים, באמת. זה היה, שטפנו טוב, ואחר כך אני לוקחת את הקינוע, ומכניסה אותה כמו שמבשלים פסטה. סיר גדול, הרבה מים, מכניסים את הקינוע בפנים, כשזה מגיע לרתיחה, מסתכלים על השעון בין 5-7 דקות, מעבירים את הכל למסננת, וזה מה שאנחנו מקבלים. אוקיי, נהדר. בואי נגיע לשלב. כשזה בשלב הזה, אתם פשוט יכולים להכניס לתוך קופסאות ולהקפיא, ואחר כך כל פעם להוציא ולהוסיף מה שבא לכם. עכשיו, למשל, פה בקינוע אני רוצה להוסיף רימון, כי עכשיו אנחנו, זה העונה שלנו, של הרימון, והרימון מאוד מאוד בריא. הוא גם נותן לנו קצת חמיצות פה, אז אנחנו פחות צריכים לימון כשאנחנו שמים את הרימון. אוקיי. מה שכן, טיבול המקורי שלנו והטוב שלנו זה איסבי טיבול. יש לי כאן ננה קצוצה, פטרוזיליה קצוצה. הכל מעורבב ביחד? הכל אנחנו נערבב את הכל ביחד ביחד כדי שיהיה לנו טוב ומושלם. יש לנו פה גם בצל ירוק, שגם כן אנחנו נשים ממנו, לא צריך הרבה, כי אנחנו לא רוצים שהוא ישתלט כאן על כל הטעמים. ומי שרוצה יכול להוסיף גם קצת שקדים גרוסים. זה גם כן יכול להוסיף איזשהו קרנצ'יות כזאת, כמובן מלח, ואנחנו נטבל בשמן זית. לא הייתי ממהרת לשים לימון עד שאני תואמת כדי לראות שהרימון לא מאוד חמוץ. ופה יש לי עוד טיפ, כשאתם בוחרים רימון, ככל שהקליפה שלו יותר אדומה, הגרגירים יותר מתוקים. אוקיי. ככל שזה יותר ורדרד, זה עדיין לא בשל מספיק? אז בעצם, לא יודעת מה הסיבה, אבל הם יותר חמצמצים. אוקיי. אז תיקחו את זה בחשבון כשאתם רוכשים את הרימונים, תלוי לאיזה צורך אנחנו רוצים. והנה כאן יש לנו פה כבר את כל התערובת, את כל החומרים, אנחנו מערבבים את הכל יחד. אפשר להוסיף לזה או תוספת של חלבון, נגיד, עדשים מבושלות, או משהו כזה, ואז זה ממש סוג של ארוחה נהדרת, מנחמת טובה, מנחמת במובן הטוב. כשאוכלים כזו צלחת, אחר כך מרגישים טוב.
הבנתי. עכשיו, בהצעת הגשה שלנו, יש לי כאן מגש יפה. אני רוצה לסדר את זה בצורה כמו כמין תוספת. כי העין אוכלת, העין גם אוכלת, ולכן איך שאנחנו מגישים את זה, זה נורא נורא חשוב. נכון. וזה יכול להיות מצה ממש טוב כדי להניח עליו פרוסה של דג. או למשל פרוסת בשר, או פרגית, או אפילו שיפוד עם נגיד קציצת בשר בפנים או משהו כזה. מקסים, תראו איזה יופי של רעיון. וכאן אנחנו יכולים גם להוסיף לו איזשהו טפטוף כליל שייתן לו עוד איזשהו טוויסט קטן. מה זה? זה ערבוב של טחינה וסילן. יש לי כאן טחינה וסילן, כף אחת של סילן, ובערך בוא נגיד 5 כפות של טחינה. אם זה מרגישים שזה קצת מדי סמיך, להוסיף קצת מים או קצת לימון, אני מערבבת את זה טוב טוב ופשוט שופכת מלמעלה. מהמם. כמו שזה, זה גם מנה יפהפייה. פשוט מהמם, איזה כיף, נראה טוב, נראה טעים וגם מאוד מאוד פשוט להכנה. נכון. אז כבר התעודדתי. אז הנה, עכשיו אם אנחנו באמת מארחים את השוויגר, את יודעת, השנה זה פחות מסתדר, אבל שמעתי שיש כאלה שפשוט מגיעות כבר מערב ראש השנה וכן, בתקווה להתנחל עד מוצאי שמחת תורה. לא אצלנו, אצלנו כל אחד בביתו. כן, יש סגר, מה נעשה? בכל אופן, אנחנו רוצים לכבד ולגוון. אז יש לנו את הדלת הרמונים, שעכשיו יש אותה בחנויות. אני פשוט לוקחת את הדלת וחוצה אותה לחצי בצורה כזאת, או בצורה כזאת לרוחב או לאורך. אנחנו פותחים, יש בפנים גרעינים, עם כף אני מוציאה את הגרעינים. אני פה כבר הוצאתי את כל הגרעינים. הנה, יכולים לראות, דלת הרמונים. אנחנו ב-10 דקות. אוקיי. ואת זה אנחנו מכניסים אל תוך התנור למשך, בוא נגיד, משהו כמו 12 דקות. אני יכולה ככה עם כפית להרגיש את הקצה של הדלת הרמונים, לראות שהיא רכה, וזה מספיק לי. מקסים. עכשיו, את הדלת הרמונים אנחנו מכינים מראש, ואז פשוט מה שאפשר לעשות, למלות אותה באותו סלט שהכנו, ואז זה יוצא ממש חגיגי ויפה. למלא אותה, איזה יופי. אפשר להגיש אותה כמו איזה ביצת הפתעה כזו, ושאנשים פשוט יפתחו ויגלו את המטמון, כן. או פשוט להגיש שניים יפים. בואי אני אעזור לך ותראי לנו בינתיים עוד משהו. כן. עכשיו אני קצת רוצה לדבר על קינוח, כי באמת אנחנו נופלים בסוף בקינוח. אוקיי. לקינוח כדאי מאוד להגיש באמת פירות, ואם הפירות מבושלים זה מאוד טוב, וגם במיוחד לפני צום. כמה שאנחנו שותים נעים, נוזלים, כשאנחנו אוכלים פירות במיוחד מבושלים, עם המים שלהם אנחנו מקבלים ובעצם נותנים לעצמנו מאגר של אלקטרוליטים, שזה מלחים שאנחנו נאבד בזמן הצום, okay. וגם לאחרי הצום זה מאוד מאוד טוב, וגם כארוחת ביניים בין הסעודות הארוכות והכבדות. אוקיי, okay, חברים, אז קודם כל עכשיו אנחנו בעצם הולכים לראות מנה שהיא טובה לפתיחה של הצום או לסוף של הצום? גם וגם. גם לפתיחה, גם לצום, אומרת פה לאה, שזה טוב לנו למאגר של המינרלים שלנו שיש כן. לנו בגוף. יופי, אז בואי נראה. אוקיי. של המינרלים והמלחים. בדיוק. עכשיו ככה, הרעיון אחד זה באמת לקחת תפוח, או אפילו אפשר לקחת אגס, ולהוציא להם את הליבה שלהם, זה קצת יותר מוכר, אנשים יותר מכירים את המגלען תפוחים. אנחנו מוציאים את ליבת התפוח, מניחים פשוט בתבנית, אגסים, תפוחים, מה שרוצים. מלמעלה אנחנו פשוט, כן, יוצקים מעט מעט סילן או ממתיק, ממתיק מלאכותי גם אפשר. אפשר להכניס פה בפנים אגוזים, צימוקים, שקדים, ומכניסים לתנור למשך 20 דקות, וזהו. זה נהדר. יש קינוח מדהים וטעים. וקינוח נוסף שהוא דווקא מפירות מבושלים, והנה דוגמה למשל... מה שנקרא קומפוט. בדיוק, קומפוט. אוקיי. לקופסה שככה אני מקפיאה אותה ומכינה אותה כבר מראש. חשוב רק לרשום מבחוץ מה אתם מכניסים, כדי שלא... לא נתבלבל. אוקיי. בדיוק. ולא נשכח. וכאן יש לנו קומפוט של חבושים. חבוש זה אחד הפירות המאוד בריאים. הוא מכיל פקטינים, הוא מכיל חומרים מאוד מאוד טובים. מה הוא עוזר לגוף החבוש? בכלל, הוא עוזר לנו באיזון של כולסטרול, של סוכרים. כן, אני שמה מעט או סוכר או ממתיק בתוך המים. ואפשר לתת גם טעם נוסף, לשים בפנים מקלות קינמון או מקל וניל, שנותן ארומה וריח וטעם נפלא. מקסים. אם אתם רוצים ממש להגיש את הכוס גם יותר חגיגית, אני אתן לכם רעיון נחמד. לוקחים שני צלחות, צלחת אחת מלאה במים,
צלחת נוספת מלאה בקוקוס, ופשוט הופכים את הכוס כלפי המים ואז כלפי הקוקוס, ואז נהיה כמין אתרה יפהפייה כזאת של קוקוס מסביב סביב הכוס, ומגישים את זה בצורה יפה ומאוד מאוד חגיגית. ואלגנטית. ואלגנטית. יופי, לאה, המון תודה. בבקשה. למדנו טיפים נהדרים. יופי, אנחנו נשמחה. מסיימים את התוכנית שלנו, אנחנו מקווים שנהנתם, מחכים לכם בפעם הבאה, שיהיה לנו צום קל וגמר חתימה טובה.